ביום השמיני קרא משה לאהרון ובניו וזקני ישראל. ויאמר אל אהרון, קח לך ערל בן בקר לחטאת ועיל לעולת תמימים והקרב לפני אדוני. ואל בני ישראל תדבר לאמור, כחוזעי ארזים לחטאת וערב החבץ בן השנה תמימים לעולה ושובעי לשלמים לזבוח לפני אדוני ומנחה בלולב השמן, כי היום אדוני נראה עליכם. ויקחו את אשר ציווה משה אל פניו אל מועד, ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני. ויאמר משה, זה הדבר שציווה אדוני תעשו, ויראה עליכם כבוד אדוני. ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך וכפר בעדך ובעד העם. ועשה את קורבן העם וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני. טוב, יש פה אריכות דברים בכל המהלך הזה, ויש לנו בהמשך את מותם של נדב ואביהו, שני גדולי עולם שהיו שקולים כמשה ואהרון. משה ואהרון אומר לו שהם יותר גדולים מהם, אבל בואו באמת ננסה קצת להבין מה הולך כאן. ויהי ביום השמיני, אומר רש"י, שמיני למילואים הוא ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום ונתן 10 עטרות השינויות בסדר עולם. יום גדול, יום ענק, יום איזה הרגשה נפלאה של ככה מסיימים כבר את כל העניינים של המשכן, כבר השתבח שמו לעד, כבר אהרון מתחיל לשמש, איזה יופי. ובדיוק פה רבותיי מקבלים בומבה כל כך רצינית, שמתים שני בני אהרון, ובאמת זה לפעמים משגע אותך. מה הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא המתין להם כדי להעניש אותם, ואיפה הוא מצא את המקום? פה. למה? למה חיכה דווקא ליום כזה גדול כדי להעניש אותנו? ככה להשבית את השמחה? עד שיש שמחה לעם ישראל צריך ככה להשבית את השמחה? מה, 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 מה העניין שעומד מאחורי הדבר הזה? שכבר יש שמחה לעם ישראל, תמיד אנחנו, הנה תראו את חול המועד פסח, חול המועד פסח, תראה מה זה. ימים גדולים ועצומים שהרמב"ן כותב שקדושתם, סליחה, של ימי ספירת העומר כמו חול המועד. דווקא שם מתו תלמידי רבי עקיבא. משהו פה אומר דור שני. מה, ריבונו של עולם, באמת, עד שיש לעם הזה קצת שמחה, קצת ימים טובים, צריך דווקא שם מצא בעל חוב מקום לגבות את חובו? אחד יודע שאתה חייב לו כסף, לא יודע מה, באמצע חתונה של הבן שלך בא, הופך לך את כל השמחה, תביא לי את הכסף. תגיד לי, מה אתה לא נורמלי, אתה תבוא מחר, תבוא מחרתיים. דווקא עכשיו הגעת, איזה גישה זאת, רבותיי, השופט כל הארץ ועשה משפט. באמת, הרי זה דברים שצריכים לתת עליהם את הדעת. הרי זה ברור העולם, שתבח שמו מתעלה לעד, טוב ומתים. באמת ראיתי פעם משל נפלא. זה באמת נותן תמונה. זה באמת נותן תמונה גדולה. אומר משל, למלך אחד, שהלך ובנה העיר הכי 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 מופלאה בעולם. בנה את העיר הזאת עם הבתי חרושת הכי משוכללים בעולם, ועם בתי קפה ומסעדות ומה לא, הדברים הכי הכי מיוחדים שרק יש. אבל הוא עשה בית חולים וחיפש את הרופא הכי טוב בעולם. הכי טוב בעולם. כל דבר בעיר הזאת צריך להיות הכי טוב בעולם. באמת, הביא את הרופא הכי טוב בעולם. הביא אותו. איכשהו הגיע הרופא הזה וכולם ככה, וואה וואה וואה. אמרו, יש פה איזה חולה אנוש. נתנו אותו לרופא הזה. הרופא טיפל בו, וכל הזרקורים שלו מצלמות עליו. איך שהביאו לו לטפל בו, זה לקח אותו. אחרי כמה שעות מת החולה. איזה רופא זה, חמור זה, מה זה רופא זה? לא שווה כלום. תראה, החולה מת. המלך כעס, אתה משוגע אתה?
כל העולם הזרקורים שלהם עלינו, עכשיו אתה עושה לי את הפדיחה, ישר על ההתחלה אתה עושה פדיחה הראשונה שלך, איזה מין דבר זה? איך? היית צריך להשקיע פה את החיים שלך כדי להציל את החולה הזה. המלך קורא לרופא ומדבר איתו, בחומרה. אומר לו, אדוני המלך, אני אגיד לך את האמת, בכוונה לא טיפלתי אותו. מה? בכוונה לא טיפלתי אותו. רציתי שיעבוד. אמר לו, למה? אמר לו, אני יודע שברגע שאני באתי לפה, אנשים זלזלו בחיים שלהם, יגידו שלנו פה את הרופא הכי טוב בעולם, זלזלו בחיים, ושמחו עליי. אני רציתי שיבלו על ההתחלה, הנה, אפשר למות גם כשאני פה. עכשיו, כבר כולם לא ישמחו עליי. אמר הרב, זה המשל והנמשל, רצה הקדוש ברוך הוא שאנשים יבינו, ושאנשים חושבים מה יש בית מקדש, יש כפרת עוונות, יאללה, לא מתים מהיום. עכשיו נחתור לבוא לעשות קורבן, הלכת הביתה. בקרובה יקדש. תדע לך שבתוך בית המקדש וסביביו נסערה מאוד, תדע לך, אל תסמוך על הדברים הללו. בן אדם צריך לדעת לתפוס את עצמו. לא לסמוך על קורבנות, ולא לסמוך על כל מיני תיקונים. קודם כל תיזהר לא לחטוא. ואותו דבר תראו תלמידי רבי עקיבא בדיוק, שדווקא באותם ימים גדולים, ימים ענקיים של ספירת העומר, ימים של עלייה, ימים גדולים ועצומים, דווקא שם אותם תלמידי רבי עקיבא שהיו עוסקים בתורה, והתורה באמת מגגו למגנה ועצו למצנה, ושם אולי יש באמת איזו הרגשה של אם אני שומר תורה, אני לומד תורה, אז התורה מגנה על היבה הקדוש ברוך הוא להראות רבותיי. ושלא ישמור, ואל אדם החברו הוא גם יגדול בתורה ויפול, ויכול לענש עונש חמור מאוד מאוד מאוד. וזה באמת יכול לתת לנו תמונה באמת רבותיי על כל החיים כולה. על כל החיים שלנו מתחילה ועד סוף. כמה האדם צריך לא לסמוך על שום דבר. בורא עולם מחכה לך. אתה צריך לעשות את שלך. בורא עולם מחכה שאתה תפעל. כמו שאמרנו בשבועות האחרונים, אל תחטא ותגיד, טוב, אני אחטא ואני אביא קורבן. אל תהיה כמו הרשעים שחוטאים ומביאים קורבן שעליהם נאמר זה ואחרי שהיים תועבה. לא. אל תחטא ואל תביא קורבן. אני צריך רבותיי להגיע למצב כזה שאני קודם כל חי בצורה כזאת שהדפוס חיי הולך על פי דרך התורה, על פי דרך המצוות, על פי רצונו של מי שאמר והיה העולם. אין לי שום רצון, אין לי שום עניין חס ושלום ללכת ולעבור על ציוויו ורצונו של מי שאמר והיה העולם. לא שחס ושלום מישהו ילך ויבין לנו שחלילה וחס היה רצון אחר לבני אהרון. לבני אהרון היה רצון עז לקיים את רצון אביהם שבשמיים, עד רבה מרוב שמחה גדולה, וזה רצו לתת יותר מדי. יש לפעמים התפעלות גדולה של בן אדם, יש לפעמים התפעלות גדולה, ויש לפעמים התרגשות גדולה, אבל צריך לדעת גם את זה לרסן. מרוב התפעלות וזה אתה יכול לעשות גם שטויות. אתה בהתלהבות, בהתלהבות לפעמים יכול לעשות שטויות, כמו שספרתי לכם פעם על אותו משל, ש... פעם החמור והסוס היו בתוך הרובה, אז החמור והסוס אומר חמור והסוס לחמור, תגיד לי, חמור. אומר הסוס לחמור, תגיד לי, מה, איך זה יכול להיות שאנחנו עובדים כל כך קשה, אבל הבית לא מתייחס אלינו הרבה, לא מלטף אותנו, לא משחק איתנו, ותראה עם הכלב הזה, איך הוא משחק איתו, איך הוא, הכלב מלקק אותו, אבל הבית יורד אליו ומלטף אותו ומשחק איתו, איתנו לא עושה ככה. אמר לו, חמור, איזה חמור אתה. אתה לא מבין. אמר לו, מה? אמר לו, תראה, כשבעל הבית בא, הכלב קופץ על שתי רגליים, מלקק אותו, תעשה גם אתה ככה. מחרת בא בעל הבית, הסוס בא עליו. עשה לו ככה, שבר לו את הראש, שבר לו את הידיים. משכן זה עם גבל, זה לקח מות, שבר לסוס את כל העצמות שלו. בא לכלב, אמר ברבן חמור, אמר לו, מה שמך, אתה עם השכל עקום שלך, מה אתה מדבר, שטויות, תראה, עשיתי את זה. תראה, גם כשמתלהבים, צריך לדעת איפה לשים את זה. לפעמים אתה עושה דברים, אתה עושה נזק. אתה מתלהב, זה בסדר. אבל צריך לדעת שמרוב התלהבות אפשר גם לעשות שטויות. בני אהרון, מרוב התלהבות, כן, אשר לא ציווה אותם. זה היה קורבן, זה דבר גדול, אבל אשר לא ציווה אותם. אני יודע שיש בחז"ל המון דברים שאמרו מתי ימותו שני זקנים הללו ונניג אנחנו את הדור, שלא נשאו נשים, הרבה הרבה דברים יש בחז"ל, מה היה איתם באמת, מה היה חטאם של בני אהרון.
אבל צריכים לדעת, רבותיי, שבאמת, כשאני מנותב על פי תורה, איפה שלא תסתכל, איפה שלא תסתכל, תגיד ש, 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 שהם לא נשאו נשים. זה, כביכול, שאני לא מנותב, שאני לא מדויק בכיוון מסוים, אפילו שאני אהיה צדיק גדול, משהו מן המשהו כבר אתה יכול, סטייה קטנה ואתה נופל למטה. אתה כבר סטייה קטנה ואתה נופל למטה. ואנחנו אין לנו מושג והשגה באמת בגודל של האנשים האלה. משה אמר, כי בקרובה יקדש ועל פני כולם יקבד בעידום אהרון, אמר לו משה, אבינו, כסבור, אני ביו בך, עכשיו שאני רואה שזה בהם, הם יותר גדולים ממני וממך. הם היו אנשים ענקים, באמת, הגדולה שלהם זה משהו לא נתפס. אבל אני אומר, אלינו, אנחנו, מה אנחנו צריכים לנו כל המהלכים הללו? אני צריך לדעת דבר אחד, אם הדבר הזה הוא מנווט על פי תורה, הוא מנווט על פי דין, הוא מנווט על פי שולחן ערוך, ככה תורה אומרת ואני עושה אותו, אני עושה ואני מצליח. אבל חס ושלום רבותיי, ברגע שיש סטייה ולו הכי קטנה, ואני הולך ומשנה דברים, ואני לוקח אותם מכיוונים אחרים, דע לך, כאן כבר ההצלחה לא מבטחת. כאן כבר יכול להיות שאתה הולך ונופל מלמעלה ועד למטה. ובק עם הלך רשך, אומר שלמה המלך. הרש, העוני, בא לאט לאט בקטנות. מזלזלים בקטנה ועוד קטנה, מצוות אשר את האדם דש בעקביו, ופתאום אתה מוצא את עצמך בכיוון אחר. האמינו לי רבותיי שמי שנפל בעבודת השם, הוא לא הרגיש איך זה קרה לו. כי כל פעם זה קצת קצת, יצריך כל פעם עושה לך מעט מעט. אתה אומר, וואלה, פעם איזה חזק הייתי. אני לא יודע איך זה התחיל שנפלתי. יש הרבה מרגישים ככה. למה? אז הזלזולים הקטנים. אבל רבותיי, תראו לכם, מי שמקפיד על קלה כבחמורה, לא מוותר לעצמו. לא מוותר לעצמו. תופס, לא סומך על הבית חולים שקוראים לבית מקדש, לא סומך על הבית חולים שקוראים לזה קורבנות, לא סומך על הבית חולים שקוראים לזה לימוד תורה מחפר על כל החטאים, לא סומך על שום בית חולים כזה או אחר. קודם כל אני לא רוצה להיות חולה. מישהו פה שמח שיש לידו בית חולים שאומר אני אקפוץ לשם מדי פעם? כל אחד משתדל להיות בריא. מה אז מה אם אני יכול? יש פה בית חולים. מי? אתם לא שמעתם את המדיחה? היה... וזה בן אדם אחד הגיע על השמיים. הגיע על השמיים. מת, עלה לשמיים. מגיע לגן העדן. הוא אומר למלאך, תן להיכנס. הוא מסתכל לו השם עוד שמעון. תשמע, אתה לא מופיע פה. הוא הולך לגן, הוא אומר לו, טוב, תן להיכנס לפחות פה. הוא אומר, אתה לא מופיע ברשימה גם פה. הוא אומר, אז איפה אני שאלה לילה? מה, אתם משתגעתם? לא פה, לא שם, אז איפה? הוא אומר לו, תגיד מי שלח אותך? הוא אומר לנו, קופת חולים. אמר לו, אלה תמיד שוחרים לפני הזמן. אלה תמיד שוחרים לפני הזמן. תמיד, הם שוחרים את הבן אדם איזה 20 שנה לפני, 30 לפני. תפילה לא מופיע פה. קופת חולים. קופת חולים שולחים אותך לעולם הבא. מה קופת חולים? בית חולים. למה הם קוראים לזה בית רפואה, בית חולים? זה בית שמי שיאנש לנו, לא נהיה רק חולה. אי אפשר להאמין בהם. מה שצריכים לדעת, רבותיי, אני לא צריך לסמוך על רפואה. אני קודם כל צריך לנסות להיות בריא. אתם יודעים, הרמב"ן. היה רופא של מלך מצרים. והמלך הזה היה בריא כמו סוס. אז יום אחד בא מישהו אומר למלך, אתה מתהדר ומתפאר ברופא שלך, הרמב"ם, הרמב"ם, יהודי! מה אתה מתפאר בו? אתה אף פעם לא חולה בכלל, אז איזה רופא זה? אז המלך תופס את הראש, אומר לו, בואי, אתה צודק. הוא קורא לרמב"ם. אז אומר לו הרמב"ם, נו, מה אתה אומר על מה שהוא אומר? אומר לו, אדוני המלך, תראה, רופא שמרפא מישהו אחרי שהוא נהיה חולה, זה לא רופא. זה רופא של אחרי שנהיים חולים. רופא אמיתי זה אחד שיודע לתת לך מה לאכול כדי שלא תהיה חולה, וזה מה שאני עושה. אם להיות חולה ולהיות בריא אחר כך, אז מה עשינו? רופא טוב זה שלא נותן לך להגיע להיות חולה. רבותיי, אני צריך להגיע למצב, הלוואי, אני חולם על זה, אני רוצה לחלום על זה, שאני לא אהיה חולה. שאני לא אצטרך תיקונים של שובבים ושובבות, לא צריך. שאני אגיע למצב שאני פשוט לא נופל. שאני אתחנן לשם בכל לב, ריבונו של עולם, אני לא רוצה להגיע לבית מקדש להביא קורבנות. תעשה לי חסד. לא רוצה להביא חטאת. לא רוצה להביא אשם, לא שפחה חרופה ולא נזיר ולא אשם תלוי. לא רוצה. לא רוצה. אני רוצה להיות זך וטהור. אתה יכול לעזור לי, ריבונו של עולם? אני מתחנן אליך. וואו, זה דבר ענק. אבל ליפול ולהביא קורבן, נו, אז כבר נפלת. אז כבר נפלת. אז אתה חולה כבר, עכשיו אתה הולך להיות בריא, נו, ניחה, זה חולה שעברי.
אבל אחד שמתמיד את בריאותו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. זה אחד ההסברים שהסביר הרמב״ם לפי זה. הוא אומר, אם כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, אז מה זה כי אני השם רופאיך? בשביל מה צריך רופא אם לא אשים עליך את המחלה? אבל זה בדיוק העניין. על ידי זה שאני לא נותן לך להיות חולה, זה הרופא הכי גדול בעולם. לא להגיע למצב שאני חולה. לא להגיע למצב של נפילה. לא להגיע למצב שאני צריך לחפש תיקון. לא. לא צריך. תראו, אנשים, להבדיל, בחיי החולים שלנו אפילו. ואדם הכי קנות אותו, האוטו נראה מצוין, חדש. מה האוטו הזה? עבר 18 תאונות, חשבי. כמה? כי הם עניין חי. תשמע, אבל נראה חדש, סדרו אותו פצצה. אתה קונה את האוטו? מה אתה מצליח שעבר 18, 80, 80, 80, תראה אותו נראה חדש. זה כבר לעולם לא יהיה כמו שהיה פעם. מתחו את הגשר, מתחו את הספינה, מתחו את זה, זה כבר לא מה שהיה. זה כבר לעולם לא מה שהיה, אח שלי. זה לא מה שהיה. אוטו שיש לו שסי שלם, לא מקומט, לא ישרו אותו, לא... לפעמים אוטו אחד, זה מארבע מכוניות שנלחימו אותם ביחד. אתה לא יודע מה נעשה שם. בן אדם רוצה משהו מושלם, בענייני העולם הזה, כולנו מחפשים את השלמות. שמגיעים לענייני העולם הבא, רבותיי, שם אנחנו מבטרים בקלות יתרה. אוי, איזה ויתורים, אנחנו משחררים שם חופשי. לא, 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 אפשר זה, אפשר להקל, אפשר להקל, אפשר להקל. אנחנו, הכל אפשר להקל, ברוך השם. אפשר להקל, אפשר להקל. למה? כי אנחנו לא רואים. זה הבעיה היחידה, כי אנחנו לא רואים. רבותיי, אם היינו רואים רוחניות, לא היה אחד שלא היה מנסה להשתכלל ולהשתפץ ולהגיע לטופ שבטופ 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 שבכל מצווה ומצווה. ולהיזהר מכל רבב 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 של עבירה. כל אחד. כל הבעיה מבחינה מזה שאנחנו לא מאמינים. פשוט, לא מאמינים. כי בדבר הזה אינכם מאמינים בשם אלוקיכם. לא מאמינים. כן, תשמע, נכון, אתה יודע, אפשר. אנחנו לא חושבים מספיק. אם היינו באמת מחדירים את זה בכל ליבנו פנימה, והיינו מאמינים באמונה שלמה שזה ככה, הכל היה נראה אחרת. הכל היה נראה אחרת. וגם אופי הראייה שיכול להיות לפעמים שאדם חושב שהוא רואה, ואולי הוא מבין אפילו יותר מגדולי הדור, כמו שקרה אצלם, אצל בני אהרון. הם חשבו שהם מבינים יותר ממשה ואהרון. מתי ימותו שני זקנים הללו וננהיג אנחנו את הדור. אנחנו יכולים להביא את הדור, כך כתוב בספרי חסידות, להביא את הדור לידי גאולה. הם לא עובדים בשיטה נכונה. אנחנו מוכנים למסור נפש, הם לא. וזה מה שהם עשו, מסרו נפש. הם עזרו נפש, הם מבחינתם רצו להגיע לטופ שבטופ, הם עשו נפש, הם עשו אש זרה שלא ציבה אותם והם עלו בסערה שמיימה, אבל הם חשבו, אבל זה לא זה. גדולי הדור יודעים בדיוק את המינון ואת הדרך, מה שצריך לעשות. לא כל מה שאנחנו חושבים, רבותיי, שאנחנו מבינים באמת זו ההבנה. לפעמים זה נראה הכי טוב בעולם, מה, פשוט שזה ככה. לא, אתה טועה, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. 40 שנה לוקח לאדם להבין מה הרב שלו אמר. כי בדבר, איך כתוב שם? משה רבנו אומר לעם ישראל, איך כתוב שם הפסוק? היום הזה, היום הזה. כתוב שם שבאמת, נזור את הפסוק עכשיו לא עולה לי בראש, שאחרי 40 שנה, רק אז הם הבינו את מה שמשה אמר, רבנו אמר להם 40 שנה קודם אחר. לא מבינים. לא מבינים. אני לא אשכח את, ה, את, ה, את היום הזה שלמחרת שמרן הרב עובדיה עליו השלום אמר, בית היהודי זה הבית הגוי. פגש אותי יהודי שגר אצלנו בשכונה עם כיפה סרוגה ואמר לי, למה? למה? איך הרב אמר דבר כזה? אמרתי, תשמע, צדיק, אני מאוד מכבד אותך, אתה יהודי טוב, אתה לא בנט, אתה לא בנט ואתה לא שייך לאנשים האלה, אתה יהודי טוב, הוא רשע. תדע לך, אבל תדע דבר אחד, כמה שאתה יהודי טוב וכמה שאני אוהב אותך, אבל אמת היא אמת. אם הרב אמר, אם זה יצא מהפה שלו, זה אמת. לא הבנת את זה היום? קח זמן ותראה שאתה תבין את זה. מה, לא יכול להיות? מה, אתה אומר ככה? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, בוא ניפגש עוד חודש ותספר לי. איי, איי, איי. רבותיי, כמה יהודים אצלנו בשכונה שבאו אליי ואמרו לי שהם רוצים להחליף מכיפה סרוגה לכיפה סרוגה לכיפה שחורה בגלל בנט. ככה במילים האלה, אמרו לי, זה מייצג אותנו, מתביישים. במילים האלה. מתביישים. כן? אי
אפשר להבין מה הרב אומר. לפעמים זה נראה מאוד מאוד חמור, הרב הקצין, אבל לא הקצין. הוא רואה את הדברים נכון, הוא רואה אותם בצורה שאתה לא רואה אותם. החכמים, חכמי הדור, הקדוש ברוך הוא נותן להם סייעתא דשמיא מיוחדת. סייעתא דשמיא מיוחדת. אני שואל אתכם שאלה, לאימא, אתה עכשיו תישן בבית, יש שם תינוק, והתינוק בוכה בלילה, אתה שומע אותו? אני לא שומע כלום, לא שומע שום כלום, יושן. אימא שלו, נראה שהוא עושה, וואו, היא קמה. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לה חוש מיוחד שיש הילד בוכה עם תורה. גדולי הדור הם נקראים עיני העדה. הקדוש ברוך הוא נתן להם עיניים לראות משהו שאתה לא יכול לראות אותו. הם יכולים לראות למרחקים דברים שאתה לא תבין אותם. הם יכולים לבוא ולהגיד דברים שהיום יראו לך כתמוהים לחלוטין, כדברים שאין להם שחר ויסוק, דברים חס ושלום אפילו לא נכונים בכלל. ורבותיי, התועה היחידי זה רק אתה, כי הם נמצאים עם משקפת ארוכת טווח, ואתה נמצא עם עיניים פשוטות שאינם מזהות אפילו מרחק קצר, כבר נעצר להם באמצע. רבותיי, צריכים לדעת שאנחנו תופסים המציאות של גדולי עולם, גדולי עולם, שזה האנשים שהקדוש ברוך הוא ראה, הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים, עמדו שתלם בכל דור ודור. בואו לא מסתכל על העולם. אמרתי, שמע, אם אני לוקח את כל הצדיקים יורדים בדור אחד, הלך לי העולם. הלך לי העולם. תאריך הדור שכולם פה, דור שכולו לפידים ובנטים. תאריך אמר לי, אני אהיה פה. ואיזה חורבן אני אהיה פה. אז מה, צריך לשתול באמצע איזה הרב עובדיה אחד פה, ושם שם את הרב וליאשי, ושם את הרב זלשום וזלם הלורבך. יש ככה איזה קונטרות, לפחות בין זה לזה. יש משהו שייתן ייצוג, ייתן צביון יהודי בעולם. אז אותם צדיקים שכחו עמד ושתל אותם בכל דור ודור, זה לא אנשים פשוטים. זה אנשים רמי מעלה, רמי דרג, שיש להם כוח של הבנה, כוח של ראייה גדול מאוד מאוד, בהבנה שלהם שדברים שלפעמים נראים לך בו אליי, אם היו עושים את זה ודאי יהיה מצליח. הם ידעו את זה, והם חשבו על מה שאתה חשבת, ועל הכל הם נתנו את הדעת, אבל אם הם הבינו לא לעשות את מה שאתה חשבת, דע לך שהם חשבו על זה ונתנו את דעתם, והם אמרו שזה לא נכון לעשות. וזה ממש ככה. אני לא אשכח בחיים שלי. את אותו, שמעתי פעם שיחה שדיברו עם מישהו, לא זוכר מי זה היה, אולי עם המשפחה שלו, אני לא יודע אם זה היה מהמשפחה שלו, לא זוכר מי זה היה בן אדם הזה. שהוא סיפר על יצחק רבין, שיצחק רבין, לפני שהלך והוציא את מבצע אנטבה לפועל, אז חטפו את המטוס באוגנדה. אז יצחק רבין, לילה לפני כן, למי צלצל? הוא צלצל לרב עובדיה, ושאל אותו, מה הרב אומר, לצאת למבצע או לא לצאת למבצע? אז מישהו סיפר, שאני לא זוכר, אולי משפחה של רבין, לא זוכר מי זה היה, הוא דיבר ברדיו. אז הוא אמר שרבין היה מאמין מאוד בדעת תורה, בפרט של הרב עובדיה. הוא אמר, זה גדול דור, הוא אומר, זה אדם שעוסק בתורה יום ולילה, בטוח לא יצא ממנו מכשלה. מה הרב אומר? לצאת למבצע אנטבה או לא לצאת למבצע? אמר לו הרב, עוד מעט אני אחזור אליך. הרב חזר אליו אחרי חצי שעה, אמר לו, תקשיב טוב, תצאו, אני אלמד כל הלילה להצלחתכם, צאו לדרך, השם יעזור, שיהיה ניסים ונפלאות. וככה היה, ניסים ונפלאות. זה פשוט לא יאמן, ראש ממשלה. בשביל אנשים בחוץ, ראש ממשלה זה הרי, וואו, כל העולם. ראש ממשלה מצלצל לרב, רב אצלהם זה הדבר הכי נמוך בר מינן, כן? לא נושא בנטל, אני יודע מה, שחורים, עלוקות, פינגווינים, לא יודע, כל מיני שמות, אבל ראש הממשלה מצלצל לרב לשאול אותו מה לעשות. כי הוא יודע טוב מאוד, שדעת תורה יש לה כוח אימי. זה רבותיי, יום השמיני, יום שמיני, שמונה, זה תמיד מעל הטבע. כל הצדיקים רבותיי הם מעל הטבע, הם לא טבע, אין מציאות של טבע בצדיקים. אין מציאות של טבע בבית המקדש. עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. מעולם לא ניצחה הרוח את עמוד העשן. לא ניצחה. עומד כמו מקל, רוחות הכל, אתה רואה אותו עולה ישר. שום דבר, לא נע ולא זן ממנו. מה זה מרמז לנו? סתם מספרים לנו על זה? עמוד העשן.
עולה ישר. רוחות. אנחנו צריכים ללמוד מזה ודאי. אני עמוד, חביבי, הולך למעלה, מכוון למעלה, רוחות, שעים, בעיות, ניסיונות. אני עולה בקו ישר, לא משתנה. רבותיי, מעל הטבע. עם ישראל זה מעל הטבע. לשמור היום תורה ומצוות, רבותיי, זה מעל הטבע. יהודי היום שלא הולך עם אייפון בכיס, זה מעל הטבע. יהודי שלא מחזיק אייפון, לא מחזיק אינטרנט, זה מעל הטבע. יהודי שהיום לא מחזיק טלוויזיה בבית, זה מעל הטבע. יהודי ששומר את העיניים, זה מעל הטבע. המצב ברחוב זה קטסטרופה הרי, הכל זה קטסטרופה. למה? זה הכל מעל הטבע. בית מקדש כל כולו מעל הטבע, לרמז לך, אדוני. כל בן תורה, כל אדם שעובד את השם, אתה מעל הטבע. אתה לא מתייחס לטבע כאל טבע. הטבע בגמטרי האלוקים, גם הוא מעל הטבע. אני עושה את מה שהשם אמר. ובבית המקדש הכל מתנהל מעל הטבע. ממילא אני, אומר הרבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים, שאתה בעצמך בחינת מקדש. אז אני כל כולי צריך להיות מעל הטבע. אז מעל הטבע, אז מעל הטבע, אין מה לעשות. אז מעל הטבע, אז משקיעים מעל הטבע. אז שזה תהיה גדול העולם שהיו חיים מעל הטבע. הגאון מבין, השעי ישן שעתיים ביממה, והם חלק אותה לארבע חצאים. זה טבע? בן אדם יושן חצי שעה בארבע פעמים ביום. בחיים שלו לא ישן יותר משעתיים ביום. בחיים? הייתה איזה עיר אחת, אני ראיתי את המכתב שלו, נפלתי, תעזעתי. עיר אחת שהוא הלך שם אצלם, והם לא העירו אותו, והוא ישן יותר מחצי שעה. ואיך הוא כתב עליהם, ואיך הוא כעס עליהם, קרא להם, יש לי בטלנים, בגללכם נרדמתי. וואי, איזה, כאילו מה קרה? איזה עיר, אסור לבוא לפה. אתם צריכים לראות מה מתחילים את המכתב הזה, אתם תעלפים. מה הוא עשה? הוא ישן עוד 10 דקות. אוי ואבוי, איפה יש דברים כאלה? זה לא נתפס. אנשים שבאמת חיו מעל הטבע. מרן הרב עובדיה עליו שם שסיפרתי לכם שנפל מהסולם, זה היה לפני 3-4 שנים, שנפל מהסולם באמצע הלילה, היה שעה 3 לפנות בוקר, הוא עלה למעלה, לקחת ספר, נפל עם הספר למטה, שברת הצלעות, כאבים איומים, נשאר ככה למטה ולמד את הספר ככה עד הבוקר. הבן שלו בא בבוקר, רואה את אבא שלו על הרצפה. אבא, מה אתה עושה פה? אוי, כואב לי. מה קרה? מה נפלתי מהסולם? אז למה לא... לא צעקת? מה, אני אעשה לכם גזל שינה? מה אעשה לכם גזל שינה? בן אדם צעיר? אוי! אוי! אני מת! אוי! זקן בכלל? כלום לא זז, לא. הרופא אמר, הרופא שטיפל בבית חולים אמר, זה לא אנושי. דברים שעושים לו זה דברים שאנשים צורכים לשמיים, הרב להוציא הגה. אני ישבתי ליד הרופא בבית של הרב. הוא אומר, זה לא אנושי הבן אדם הזה, זה בן אדם, זה מלאך. הוא אומר, זה לא יכול להיות. הוא אומר, דברים שהכאב שלהם זה אין לו לצרוח. הוא לא אמר. אין. אני לא פה. הוא אומר, זה לא בן אדם. זה לא דן בר עם איש. הוא אמר, היה לי כזה, אתה לא בן אדם חילוני, היה לי כזה כבוד לטפל במלאך הזה. זה פשוט מדהים, אתה רואה בן אדם, הוא לא טבע, זה לא שייך, הוא לא שייך לפה בכלל. אתה רואה גוף כביכול, גוף כמו של כולם כביכול, אבל זה רק בכביכול, כן. אבל תכלס ובתכלס כל כולו נשמה, גם הגוף חתיכת נשמה. הוא ביטל את כל העולם הזה לגמרי. זה משה, זה אהרון, זה נדב, זה אביהו, זה הגדולים הללו. זה הבית מקדש. זה העוצמה של הבית הזה. לקחת את הטבע, לקחת את הבהמיות ולהפוך את זה לקודש. לקחת את הבהמה ואותה להפוך לקורבן, לדבר שמקרב בין ישראל לאביהם שבשמיים. על ידי בהמיות אפשר להתקרב אפילו לאביהם שבשמיים. כן, על ידי בהמה. על ידי דם הוא הנפש, הדבר הכי פנימי שיש בפנים, כן, המציאות הפנימית שזורמת בתוך העורקים, כן, מרכז הרצונות, כל התזוזות, הכל זה על ידי דם, כן, הכל מבפנים, שם דווקא הכפרה הגדולה. זה רבותיי צריכים כל אחד ואחד באמת מאיתנו לדעת, ולהכניס את זה באמת לתוך הדם שלנו. אתם יודעים, אני הרי פעם אמרתי לכם דבר נפלא, אני שאלתי שאלה, שאלה גדולה שהייתה לי הרבה שנים, וזה שמה אז עלתה לי, תעלה לי תירוץ מאוד יפה שמאוד אהבתי אותו. אני אוהב תמיד להזכיר את זה, זה כל כך אמיתי. אני שאלתי, רק כשהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, אז אתה יודע, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ומחפש ככה איזה מצוות בשביל להוציא אותם ממצרים, ויעבור עלייך והנה עיתך עת דודים.
ואת עירום ועירייה, עירומים מן המצוות. כלום. עלה עובדי עבודה זרה, עלה עובדי עבודה זרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ואומר לך בדמייך חיי, ואומר בדמייך חיי. תן להם שני מצוות, שני מצוות של דם. דם פסח ודם מילה. שעל ידי זה יהיה להם זכות לצאת ממצרים. שאלתי על זה שאלה, אני לא הבנתי. למה בורא עולם בחר לעם ישראל שתי מצוות כדי לצאת ממצרים דווקא את המצוות הללו של דם פסח ודם מילה? למה לא נתן להם עכשיו תפילים? ציצית, לולב, לא יודע מה, חסר מצוות? תן להם שתי מצוות, למה שתי מצוות בדיוק שניהם מדברים על דם? דם פסח, דם מילה, מה אני אוכל? אלא ודאי שיש כאן משהו שמדבר איתנו, שרוצה להסביר לנו משהו. ברגע רבותיי שעם ישראל הגיעו לים סוף, כתוב שמה, ואמרים להם חומה ממינם ומשמאלם, כתוב חומה בלבב, חימה, חימה זה כעס, היה כעס. מה פתאום אלה יצאו ואלה יתבעו? הרי עלה לו עובדי עבודה זרה, אבל עלה לו עובדי עבודה זרה. טענה חזקה, לא? דם פסח ודם מילה. רבותיי, תגידו לי אתם, כשאני מסתכל עכשיו על גוי ועל יהודי, זה אותו דבר או לא אותו דבר? לכאורה, אותו דבר. אם שתיהם עובדים עבודה זרה, מה ההבדל ביניהם? אבל אתם כולכם יודעים באמת באמת בתוך לבכם שאפילו יהודי עובד עבודה זרה, וגוי שלא עובד, וגוי אפילו לא עובד עבודה זרה, מי יותר טוב? אפילו היהודי, אפילו אחי יהודי עובד עבודה זרה יותר טוב מהגוי. למה? כי ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. אל גינת אגוז ירדתי לראות בי בנחל. אומר המדרש, למה לגינת אגוז ירדתי? מי זה עם ישראל? משולים לאגוז. למה לאגוז? כי האגוז הזה, אף על פי שהוא נופל בתוך אביב, ביוב בר מינן נחלוך, תוציא אותו, הוא לא נמאס, שטוף אותו, לא מעניין. אתה שובר אותו, אתה אוכל מה שיש בפנים, אתה אוכל אחת קליפתו זרה. אז גם שזה מלוכלך, בפנים תמיד נשאר טעים. עם ישראל, אומר המדרש, לאגוז דומה, חיצונית. הוא יכול להתלכלך, בפנימיות, זה גן עדן, זה יהודי. אין מה לעשות, זה פנימיות. יפה מאוד. כמו שתמיד אנחנו אומרים, אל תראו לי שאני שכח חורת ששזפת בני השמש. מה זה אל תראו לי? מה כתוב בחזל? אל תראו לי שאני שכח חורת. אנחנו אומרים, עם ישראל, לאומות, אל תראו אותנו שאנחנו שחורים מעבירות. ששזפת בני השמש, השמש זה אומות העולם. הם קלקלו אותנו ואנחנו שחרנו כתוצאה מהם. זה לא קושי. קושי שהוא קושי, אז הוא יישאר כמו שכל חיי, אבל הוא לא יכול להפוך את עורו. אבל אדם שישתזף, כן? כמו שאנחנו רואים תמיד, תיקח הבן אדם שהיה כל השנה שנראה כמו שוודי, ובקיץ לקחו אותו לעבוד כמציל. פתאום אותו כולו נהיה שחור. מציל בצבע של חציל. תראו אותו כולו שחור. אז מה, זה באמת הצבע שלו? תשאיר לו חורף, פתאום אתה רואה בחורף הוא נהיה שוודי חזרה. איך? וואלה, אתה יודע, עבר השמש, נגמר, זה הולך ונעלם. זה עם ישראל. רבותיי, זה הפשט. דם פסח ודם מילה. מה זה דם פסח? שחט את הקורבן. מה יש בתוכו? דם. מה זה דם? דם זה פנימיות. דם זה פנימיות. בפנימיות יש הבדל עצום בין יהודי לגוי. הפנימיות שלנו היא שונה. ההבדל בין יהודי, אתם יודעים, יש חזל, מרב מסכת נדרים אומרת. האומר, באדם שנדר נדר, האומר, איני נהנה לערלים. הוא נודע שאני לא נהנה מערלים. מותר בערלי ישראל ואסור במולי גויים. גוי נימון, הוא נקרא ערל, אסור ללנות ממנו, ויהודי ערל שלא נימון מותר ללנות ממנו. כי יהודי גם שלא נימון נקרא יהודי, נקרא נימון. עכשיו תסתכלו ההפך. הנודר שאיני נהנה למולים, אני לא נהנה מאנשים שמעולים, אסור במולי עובדי כוכבים ומותר בערלי ישראל. למה עם ישראל נקראו מולים. גויים נקראו ערל, והגויים ערלי לב המה. הוא כל כולו עורלה. תחתוך לו את העורלה, צריך לחתוך לו גם את הראש בשביל לחתוך לו. מה תחתוך לו? אין, זה כולו עורלה. זה גוי. אין כלום. אין מה לעשות. גוי, אנחנו עם ישראל כתוב, ואנוכי לתעתיך שורק כודו, כולו זה האמת. תראו עכשיו אותו דבר גם המה. דם פסח ודם מילה. מה זה מילה? מילה זה גילוי. מה אני עושה עם המילה? אני מגלה משהו. את מה אני מגלה? אני מגלה את היהודי שלי. מה אומר הזוהר הקדוש? הזוהר הקדוש אומר שבן אדם שולחים לו ילד, לוקחים עכשיו לעשות לו ברית מילה. מה אתה רואה? אתה רואה את העבר של התינוק, ויש עליו עולה למעלה.
אומר הזוהר הקדוש, כשהתינוק נולד, כתוב לו שד על העבר הזה, וכשמגלים את העטרה, חותכים את העולם, מגלים את העטרה, מתגלה את האות יוד, ונהיה עוד, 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 נתתי את, איך כתוב שם? עוד בבשרכם, לברית עולם. מגלים את היוד ונהיה שין דלת יוד, שדי מלא, וזה, אז צריך לגלות פה את זה. זה גילוי. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, דם פסח ודם מילה. זה לא סתם. הפנימיות שבתוך הקורבן זה הדם. הפנימיות שבתוך האורלה זה אותו עטרה שמתגלית מתחת ומגלה את היהודי שבנו. את המציאות האמיתית שיש בכל אחד ואחד מאיתנו. ותראו גם מילה ביום השמיני. גם מעל הטבע. הכל זה נמשך ליסוד אחד, לקו אחד. כל השמיניות, אומר המהר"ל, מעל הטבע. ברית מילה זה מעל הטבע. להבין מה זה הגודל של יהודי, זה מעל הטבע. אין בזה היגיון, אין בזה הבנה. אי אפשר להבין מה זה יהודי. אדם שמעלך על שניים עם גוף בעולם של חומר, ויש בו נשמה כל כך גדולה מן העליונים, זה לא דבר ש... זה לא דבר של מה בכך. זה דבר שאנחנו צריכים באמת, רבותיי, לראות אותו באמת כעוצמה גדולה. אנחנו אחת הבעיות שלנו שאנחנו נופלים באמת בעבירות, וזה מה שהתחלנו בהתחלה, לא לנסות להיות חוטאים ולתקן. אחת הבעיות הגדולות שאנחנו נופלים בעבירות, בגלל שאנחנו לא מעריכים את עצמנו מספיק נכון. ללמוד להעריך את עצמנו, רבותיי, זה הסוד הכי גדול באמת להבין עד כמה אנחנו גדולים כדי שלא ניפול. אדם שמזלזל בעצמו נופל מהר מאוד. אדם שיודע כמה הוא שווה, לא נופל. לדעת להעריך את עצמך. אם תדע שיש בך נשמה גדולה מן העליונים, תדע שאתה בן של מלך, אתה לא תיפול. כל הבעיה מתחילה, רבותיי, מזה שאנחנו מזלזלים בעצמנו. מזלזלים בנשמה שלנו. מזלזלים בזה שרבותיי מלאכים יותר קטנים ממך. תבין את זה. אתה מתפעל ממלאך, יגידו לך עכשיו מישהו, איזה צדיק הגיע אליו מלאך, התגלה אליו מלאך, אתה מתפעל מזה? רבותיי, להבין, בן אדם, המדרגה שלו יותר גדולה מן המלאך, תבין את זה, אתה יכול להגיע למדרגות גבוהות ועצומות. מה אנחנו מזלזלים? כי אנחנו רואים גוף. כי אנחנו רואים גוף, ואנחנו רואים, יודעים שגוף זה מת בסוף וכו', והגוף הזה יש לו כל מיני מגרעות כמו... הצלחו לי, הנזלת וצועת האוזן ודמעות וזיעה ולכלוך ומה לא. חבר'ה, לא לשכוח, זה מלבוש. מבחינת נשמה כל הדברים האלה לא קיימים בכלל. לנשמה אין תינופת ואין לכלוך, וזה הכל זך וטהור. הבעיה שלנו שאנחנו רואים רק גוף. הצדיקים, רבותיי, כל הזמן שחזרו לעצמם והחדירו לעצמם לתוך הבטן שהעיקר שיש בי זה הנשמה. אני זה הנשמה. אני זה הנשמה. אלוקיי שנתת, נשמה שנתת בי תאורה. אני זה הנשמה. כל הזמן הוא החדיר לעצמו שאני שבי זה הנשמה שבי. וחבל לפגוע בה. וחבל להתנף אותה. וחבל לפגום אותה. רבותיי, אחד כזה מגיע להבנות. אבל אחד שבאמת חי גוף, ונושם גוף, ועובד בשביל גוף, הכל גוף, התוצאות רבותיי לא אחרות להגיע. אין ספק. האדם הזה הולך ונופל. האדם הזה הולך ונופל, יהי רצון. אני ממש מצטער שאני מקצר, אני ממש קשה לי, אני ממש מתפלל ביחד איתכם, השם יתברך, שבורא עולם יזכה אותנו, באמת, לעלות ולהתעלות, בעזרת השם, באמת בתורה וביראת שמיים, בעבודת השם טהורה, באמת לדעת להעריך את הטוב שיש בנו, את הגדול שיש בנו, את הנשמה הגדולה שקיימת בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, לדעת להעצים את הדברים גם אצל הילדים הקטנים שלנו, לדעת להנחיל לו את הדבר הזה מגיל קטן. כן, מגיל קטן להחדיר את הילד ולהסביר לו, תבין, ילד, אתה גדול. אתם יודעים שבדרך כלל בנים של אדמו"רים כבר מגיל קטן היו עושים אותם אדמו"רים. כבר בגיל, אם אבא שלו נפטר צעיר, אז אפילו אדמו"ר בגיל 6. אז כולם היו, כבר בגיל קטן מתנהגים עליו חסידים. אנחנו נצריכים חסידים בגיל 30-40 והוא בן 6. אז הוא היה מתנהג גם בהתאם, הוא יודע שהוא הולך להיות אדמו"ר, אז הוא כבר עושה כל מיני דברים וכל מיני פעולות, ווואה, מדהים.
כן, כן, זה, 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 זה עושה את זה, אין מה לעשות. בן אדם שיודע שיש מאחריו מערכת גדולה ויש מאחריו אחריות גדולה, כמו ש, כמו שבן אדם שנוהג באוטו שהוא לבד, זה לא דומה לאדם שנוהג באוטו שיש באוטו את אשתו ואת הילדים שלו, לבן אדם שנוהג באוטו והוא אחראי על 50 נוסעים, או אדם שנוהג במטוס שיש שם 700 נוסעים, או אדם שעכשיו הוא נוהג בספינה שיש שם, אני יודע, אלפים של נוסעים. ודאי שיש לו אחריות גדולה, הוא מרגיש את זה. אם אנחנו היינו מרגישים, רבותי, אחריות, כמו שכותר ברבי אליעזר במשנה, שהאדם עושה עבירה אחת, חס ושלום, או מצווה אחת, אז אם עושה מצווה אחת, אז שרב שהכריע עצמו בכל העולם, כולו לקו זכות. כמה גודל אחריות אני לוקח, רבותי, זה תוצאות, אין מה לעשות. זה נותן תוצאות בשטח. אותו דבר להפך להבדיל. עשה עבירה אחת, הכריע עצמו, אוי לו, שהכריע עצמו בכל העולם, כולו לקו חובה. לקחת אחריות על כל העולם, זה כוח גדול. יהי רצון שנזכה באמת לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. ימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. כתובתנו באינטרנט karvelnu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.